יש לי אח בן שלושה חודשים, עם הבגדים הוא ממש ענקי, שוקל שישה קילו בלי החיתום, ותמיד יש לו ריח נקי. אז אני חושבת שאולי, אולי זה כי כל הזמן הוא עושה, כל הזמן הוא מכיר. אז אם את תגידי לי, אם הלך לך, האם גם אותי תפנקי, תחבקי, תנקי, תפנקי, כן. ישן, אז אמא צועקת מותק, לא אל תצעקי. אבל אני כל כך רציתי ש גם איתי תשחקי. ואני חושבת שאולי, אולי זה כי כל הזמן הוא עושה, כל הזמן הוא מכיר. אמא תגידי, גם אותי תפנקי, תחבקי, תנקי, תפנקי, תנשקי אותי גם. אמא אומרת בצחוק תשתקי, כל כך רצית אח והבטח שיחד איתו כל הזמן תשחקי, והבטחת גם שלא תתחרטי. אז אני חושבת שאולי, אולי זה כי כל הזמן הוא עושה, כל הזמן הוא מכיר. אז אמא תגידי לי, אם הלך לך, האם גם אותי תפנקי, תנקי, תחבקי, תפנקי. אבל את אמא אוהבת אחי, תגידי לי אמא, אמא לך לך, האם גם אותי תפנקי, כן, כן. ואמא תגידי, אמא לך לך, האם גם אותי תפנקי.